אתה מבלבל, כן. די כבר שקט! שמה, אני צריך לא רק פטר, לא עושה את זה. רונן, זה הבעיות שלך. זה שיש לך עכשיו בעיות בבית, זה לא דבר שאתה צריך להביא לבית ספר. אתה צריך להתחיל להתנהג כמו כמו שצריך, זה לא מעניין אותם כל מה שעובר עליך. עוד מילה אחת, אני שומעת מישהו מכם, אני רושמת לכולכם חיסון. למה שתרשמי לי חיסון? אני פה בכיתה. כי זאת הכיתה שלי, אני המורה, ואני מחליטה מה קורה פה. כן, קנית אותה? יאללה, מי את בחלקה בסרט החדרים? גם את פרזיטית לא יוצאת פה שום דבר. כן, גם כן, צודק, כולם עולה, יאללה, מי נשמע? מלכת אנגליה, מינימום, יאללה. חבר'ה, אם איך שאתם מתנהגים, לא יוצא ממכם כלום, לא יוצא מהדור שלכם כלום, והמדינה שלנו הולכת פייפר. בוקר טוב! בוקר טוב! תגידי, אני יכול לצאת להכין גם הנחמה הזאת כמה דקות? לא שפקתי לו בוקר. אפשר? תן לנו רגע להתחיל, בסדר? נתחיל ואז. בואו נראה דיון בחוץ, תראו איזה נעים בחוץ. אין בעיה, סבבה, אבל בתנאי שלא מתפזרים, בואו נשמור. מולי, אז בואו נביא את המרצלות. טוב, חברים, אנחנו צריכים להחליט איך משפצים את הכיתה. אני אביא ספה. רעיון מצוין, אבל אנחנו צריכים אוטו בשביל זה. למה צריך ספה? כדי שנוכל לנוח בין השיעורים. נכון. תקשיבו, אם אנחנו מביאים ספה, אז אנחנו צריכים להחליט איך אנחנו מתנהלים איתה. אז בואו פשוט נחליט מתי אנחנו נחים, מתי אנחנו זה, פשוט נקבע זמן מתאים. אוקיי, רעיון טוב, אז מה אתם אומרים? מתי מתאים לשבת על הספה, מתי לא מתאים? מתי סבא לנו? לא, לא מתי שבא לנו. צריך להחליט, נראה לי, מתי הכי מתאים לשבת על השפה. כולם להניח רפונות, נגמר הזמן, בואו תגישו את המבחנים. לי, מה חשבת? לא עד אחר שאני יודעת. למה? לא יודע, אין סלסולים, אין מוזיקה, אבל זה סתם כזה, נו. טוב. ומדבר על שום כאלה של ישראל. רגע, סוניה, תגידי שוב סליחה. ומדבר על היסטוריה של ישראל. טוב, אז בהמשך לזה אנחנו היום נעבוד על פרויקט חדש, שקשור בעצם בנושא שאנחנו מדברים עליו, שהוא השם של הנושא הזה, ירושלים. מה קורה? לא משהו. המראה שלי עזבה אותי ו... לא כיף. מה, אתה ברע? כן, אתה יודע, החברה שלי עזבה אותי. כן. מה, איך אתה מסתדר בבית? מה אתה עושה? אני לבד עם המוזיקה שלי. זה עוזר טיפה, אבל זה עדיין עצוב לי. לא בא לך להיות עכשיו בשיעור הזה? לא, לא ממש, לא... לא קל לי. תשמע, בוא נראה לי, אל תיכנס עכשיו. אתה רוצה להיות עם מישהו מהכיתה כזה בצד וזה? לא, אני רוצה להיות לבד. בסדר. טוב, אם צריך, זה תגיד לי, בסדר. אוקיי. Lonely, I'm Mr. Lonely, I have nobody for my own, I'm so lonely, I'm Mr. Lonely, wish I had someone to call on the phone. Now I'm a soldier. Hey,
מה קורה? לא, סתם אני אהיה לבד. בוא, חסר לנו שחקן אחד, רוצה לבוא לשחק איתנו? אחר כך. למה? בוא, נו. בוא כבר. היי, בוא, בוא נקרא לי אוכל. לא, יוכל, בוא. בוא כבר. נו.